דברים כאלה. אבל הם אומרים שיש שם הרבה אנטישמים. איפה הוא שם? אז למה הם לא באים אם יש אנטישמים? אם יש אנטישמים, למה הם לא באים? עד שירגו אותם? מה? אז למה באמת הם לא באים? למה הם לא באים? הם אוהבים כסף, יהודי אוהב כסף. יהודי זה רמאי. יהודי זה רמאי. והוא עושה שם כסף, למה לא לבוא פה ולעבוד, אם הוא יכול לעשות שם כסף בלי לעבוד? למה לא? שם הם לא עובדים? הם לא עובדים. זה שאני אומרת. שם יש להם כסף בלי לעבוד. פה הם יעבדו, יצטרכו לעבוד. איך יש להם כסף בלי לעבוד? אה? איך יש להם כסף בלי לעבוד? איך עשו כסף? ריבית, מלווה בריבית, ובתי מרזח פה, ויין פה, וזה שם. זה הם יודעים, יהודי יודע את הפוילשטיק האלה. יהודי יודע את הפוילשטיק האלה.